יואב קיש מהליכוד, אנחנו נכנסים לעוד יום של סגר בדרום. איך אתה רואה את ההחלטות של מערכת הביטחון בנושא הזה? אני חושב שזה ביזיון שעשרות אלפים, אם לא מאות אלפים, מתושבי ישראל נמצאים למעשה בעוצר בגלל איומים של ארגונים של מחבלים. ההרתעה של המדינה החזקה באזור נשחקה עדק בגלל ממשלה כושלת, בגלל ראש ממשלה שעסוק בחופשות ושר ביטחון שעסוק בלהזמין את אבו מאזן לקפה אצלו בבית בראש העין. אנחנו חייבים לנצח אותם בראשון לנובמבר, להחליף את הממשלה הזו, לפעול בנחישות נגד ארגוני הטרור ולפגוע ולחסל בכל מי שמאיים עלינו. דיברו פה בכנס על ההתמודדות של גלעד שרון בפריימר, איך אתה בתור איש ארץ ישראל, גם ראש השדולה, רואה את ההתמודדות שלו, אתה יכול להיות אותו חבר באותה מפלגה? אני בוודאי ורבים מחבריי התנגדנו לגירוש, הובלנו קו אחר לחלוטין. אני שומר על, באמת על המאבק למען ארץ ישראל, כל ארץ ישראל, וכיור שדולת ארץ ישראל, שותף לכל המהלכים הרלוונטיים של חיזוק הארץ. בליכוד זו מפלגה דמוקרטית, המתפקדים יקבעו, הם יקבעו גם את עתידי, ואני מאוד מקווה לקבל תמיכה מכל מתפקדי הליכוד. איפה אתה צופה שתסיים באמת? מה זה? איפה אני חושב? אני נאבק על העשירייה הראשונה, מקום מכובד, נבחרת מצוינת, אנחנו חייבים להעמיד נבחרת מצוינת בשביל לנצח בבחירות, ואני מקווה שיתמכו בי. שאלה לסיום, איך אתה רואה את הפסילות בימים האחרונים של מועמדים מהליכוד, גם אנשים שברגע האחרון מבטלים את היכולת שלהם להשתתף? מודה שלא עוסק בזה, נראה לי אירוע לא טוב באופן בסיסי, הכל היה צריך להיסגר מראש ומוקדם, חבל שהגענו למצב הזה. תודה רבה.